כמה שנים יצא לי להתראיין לאיזושהי כתבה. בכתבות מהסוג הזה אתה חוזר לבית ספר שבו גדלת ולשכונה. ובאמת חזרנו לשכונת הקורדים והרגשתי קצת קזבלן באותו רגע. ואחת מהשאלות שנשאלתי שם זה למה אני מתגעגע. אני זוכר שאמרתי שאני מתגעגע לסבא וסבתא ולפשטות שהייתה אז בשכונה. ואז אמרתי איזשהו משפט שאני אפילו לא יודע למה אמרתי, שאני מתגעגע אל עצמי. וכמה ימים אחרי זה צפתה בכתבה חברה טובה שלי ושלחה לי את הקטע הזה של שולמית הר אבן, שהרגשתי שממש מגדיר את הילדות שלי. עיר שאתה הכי בתוכה וקמה אליה, שבה אתה הכי עצמך ומתגעגע אל עצמך. כל מה שתשיג ידך תחזור ותרצה אותו מרחוק. כפילות שהיא היא העיר. תמיד דבר ובבואתו הפוכה. תמיד שמיים משקפים כיפת סלע גזורה מתוכם. ונערת הערב הרחבה על הבתים משקפת את גגותיהם מלהפך. אנשים קרבים ומרחקים כבמרות. עוד רק כמה גגות מופזים, עוד רק ראשי הצריכים. ערב בא בסחף געגוע, ואז אתה יורד לידך בכיכר ציון שאורותיה נדלקים, וקונה אצל הסודני בא לצלק את צרור גבעולים של חמלה מלאנה מחומם בגחלים. ואוכל כאילו יותר לא יהיה אוכל, ולא תהיה אתה. רק הרעב הזה שהוא רעב שלם, כזה שצריך לחלוק עם ידיד, כי הכל בו, גם הערב הזה, למעלה ממידת אדם לבדו.